חלון המפקד, אנחנו יכולים להתחיל. למה זה אותי לכלכת? הכביסה כבר לא עוזרת. מספרים בכל אוגנדה שאני סתם מתפרפרת. זה לשים את הראש על טיולה, וצרות פה לא חסר. אז בטיל לבין רקטה, תן לתפוס רילקס בציר. אז תן, תן לשים את הראש על טונה, תן למוזות קצת לראום, תן לנו אחר כל שער, תן את הכבוד לצער. אל תגיד תופן הטנקים וחוצות ה... Come on.